ברוכים הבאים היום לפרק הראשון של סקייוורס, מלחמה, פריירים. יאללה, היום נתחיל. קרון סקייוורס זה אזור שאתה ניחם בו באוויר, יש בלוקים והכל. what the fuck, מה זה? שנייה, יש לי באג, לא נורא. אוקיי, זה כלום, נתחיל. הנה. חייבים לחכות לעוד 2 ילדים, כפי שאתם רואים בצ'אט. או שעוד חייבים לחכות תוך 50 שניות, או שעוד 2 ילדים יתחברו. עכשיו עוד ילד. אוקיי? אפשר לראות פה בקיצור שזה, יש פה איים, ואז אנחנו נלחמים, לוקחים כבר מהצ'סטים, פולשים אחד לשני והורגים. שנייה. מה זה הדבר הזה? המקלדת שלי קצת נדפקה, אבל לא נורא, יאללה, התחלנו. לא, מקלדת טמבלית, לא. טוב, אז אני שנייה עוצר את הסרטון, אני אסדר את זה ואחזור. אוקיי, חזרנו. אז הנה. שנייה אחת. יאללה. בוא. יאללה. ויאללה, עכשיו חייבים לחכות שעוד ילד תיכנס. הנה, מתחילים. עוד 20 שניות, אפשר לראות בצ'אט. מיסטר אמסי גיימר זה אני. אופסי. אוקיי, הנה. לא. מה קרה למקלדת שלי? טוב, ננסה לשחק ככה. אוקיי. הופה, 3 אנדר פרל. קרון זה כיף, בסוף הסרטון אני אתן טייפה של השרת. וזה סקייוורס. אוקיי. 2 גולדן אפל, חרב. נסדר את זה ככה. אוקיי. לפעמים זה לא עזוז, לא יודע. נדפק לי המקלדת. איי. טוב.